מה קורה חבר? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים בבובספוג קדימה. היית את בובספוג? תראה. מה זה? בקיצר בובספוג מצחיק כחושינג, אני אומר לך את הרס. הוא פתח את הפה שם פעם שברה, היה מקור, כמו איזה עורף כזה או משהו כזה. מה זה? מה זה? אוקיי. צריך ללכת למעלית. טק דה אלוויטר, להתראות. את רואה, יש פה מלא כאלה ואתה יכול לחזור ולקחת. בלי סוף יש לך את הבועות האלה. אין פה בעיה עם בועות בכלל. פה צריך לחשב את הרכבת. Loading screen later. One load... כן. מצחיק. אשכרה one loading screen... זה. בקיצור, הוא משחק טוב. זה לא ככה, לא ככה. היית צריך לקחת. בקיצור, משחק סבא ברצח. הוא הרבה יותר טוב. המשחק הזה עכשיו, הגרסה הזאת, היא הרבה יותר טובה מהגרסה שהייתה לפני כן. בהרבה. פה הוא מראה לך לאן ללכת. הגרפיקה יותר משופרת. הרבה יותר טוב. זה הרכבת שהם גנבו להם את הזה. פטריק מצחיק רצח, אני אומר לך, פטריק מוזח בלון. יאללה, קדימה. פה עצרנו בדיוק בזה. Mr. Krabs is the red-handed bandit. We have to get closer so we can bring him home. הנה, הנה, בוא נלך. זורקים פה דברים. או. צריך ממש לרדת. צריך ממש לרדת. מה זה? לא לקחתי את הסנדוויץ'. הם זורקים כמה שטויות. פספסתי עוד פעם את הסנדוויץ'. הסנדוויץ'ים זה חיים? או. נו, והם? מה הייתי אמור לעשות? לחיים. דעה לזרוק דברים. אי אפשר ללכת. מה אתה רוצה? איך אני הייתי מתחמק מהדברים האלה? צריך לשמור על הסנגל שלך. אסור להיכנס, אסור לקפוץ על הלבה הזאת. צריך לקפוץ מעל החרדות האלה. שיט. צריך לקפוץ מעל החרדות האלה שהם זורקים. או לקפוץ או ללכת למקום כזה שהוא לא פוגע בהם. יש פה מלא. 2000 בטוח אני אגיד. טוב, בלי לחץ. טוב מאוד, בובספוג מספר 1. בובספוג מספר 1, קדימה. פטריק לך ראשון. מה זה שם? הופ. לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב. וואו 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 וואו. תפגע בו, תפגע בו, תפגע בו. מיסטר קרב. מיסטר קרב הפושע. וואו. אחד הלך. כן, תסתכל שם, אני שם. אופה, פה צריך לאט לאט, פה בזהירות. יש זמן, בלי לחץ. לא, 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 לא. זוז. שקט, שקט. תחתונים תביא. מישהו נשאר שם? אתה כזה מסכן חלק. אני אקח את אלה גם על הדרך. אני אקח 2000 שאני לא אצטרך. להשתגע בשביל הצדפות האלה. מקליט, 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 הכל מקליט, הכל מקליט. זה מקליט, זה מקליט. זה מקליט, זה גם מקליט. הכל מקליט, אז מה אתה אומר שלא מקליט? הכל מקליט, הכל טוב, הופה. הייתי צריך ליפול? זו, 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 זו. סטיקי סוויט. מה יש כאן?
אחד לך, אהה, אהה. רוב הסיכויים שמיסטר קרב זה יהיה הבוס. איך הוא נהיה רשע אני לא יודע. עוד פעם הוא בורח. הוא כל שניה בורח, זה משהו מטורף. אחד לך, אחד לך. תן לו כבר, בוא בספור, תן לו כבר. קח אחד. אהה, אהה. סוף הסיפור. סוף הסיפור. גם תקה שאפשר לפוסס. לא, עשו את זה מגניב. עשו את זה ממש טוב, באמת. זה יצא ממש סבבה. בינתיים. זה מה זה הבלון הזה. זה נותן לך פשוט גובה לקפיצה וזהו, זה כל הסיפור. זה נותן לך פלטפורמה שתצליח לקפוץ. כאילו, אתה בא לפה, יורה על זה. בא לפה. בא לפה. בא לפה. אופה, קקטוסים. אפשר עכשיו לשבור את הקקטוסים האלה? לא, זה צריך לך פשוט פה מהצד, אין שום בעיה. רגע, רגע, קקטוס. פה מה? פה צריך להיזהר עם הפלטפורמות. מה זה? למה? למה פלטפורמה? לא ברור בינתיים? ברור, כן. הוא שולח אנשים, אוקיי. הם באים ובאים, הם באים. זוז. וואו, מעיף אותך רצח. אחד הלך, רגע, חבר'ה, יותר מדי, בואו, מרביץ חזק. תרחק. אתה רציני? זהו, סוף הסיפור, אופה. הוא דונת? תחתונים? צריך? לא. מיסטר קרב הזה, תראה מה זה, דפק רכב, גן הנה. תפסתי אותך. אני יודע שאתה מבין, אבל אתה יכול לתת לי להסתכל! בבקשה! אתה עוד ארסט, רד-הדד, בנדט! כמו שאנחנו אומרים, ספונג'בוב, אתה יכול לתת לי להסתכל! אני מבקש, this old soft shell won't last a day in jail! סורי, שריף, אני אקח את זה in. נכון, עדיף לא לשתות בכלל בעבודה. את מבינה, עדיף לא לשתות בכלל באמצע עבודה. אחרי עבודה בסדר, אפשר, ניחה קצת, אבל בקטנה, אבל באמצע עבודה זה לא טוב. ועוד שאתה שריף, יש לך אחריות מאוד גדולה. אז זה כאילו עכשיו עשיתי אחד מתוך כמה גרסאות שיש שם, ואת מיסטר קרב כביכול החזרתי. אוקיי. Oh, my boy, that sure taught me a valuable lesson. That it's not all about money? You have been bidding for all the money. What? No. It's always about money. But I did learn that I can't put a price on me employee of the month. I'm here to help, Mr. Krabs. We'll find Pearl and the Krusty Krab and bring them back on the double. That's a good lad. Now off you go. I'm sure you can get around a little faster now with those new riding skills of yours. עוד לא גילה שהמסעדה שלו, הנה, תראה את המסעדה שלו, כל המסעדה שלו שבורה. There are still a lot of friends to bring back home, Patrick. Let's ride! יש עוד מלא אנשים שצריך להביא הביתה. איך זה? בסדר. פה אין שום הסברים. Where else we can find our friends? That lady knows everything! She has this all planned out. זה כביכול עשיתי. השאלה הוא מראה לי איפה המפה. איך הם נכנסים למפה? כך? זה כאילו עשיתי, אספתי את כל הצדפות, זה השלבים שעברתי נראה לי, נכון? אם אני לא טועה, וכל אלה עוד אני צריך לעשות. זה מה, אחד מתוך תשע? זה הספאט שולה, לא? אם אני לא טועה. אם אני לא טועה, פה סגור, פה עשיתי. 2 מתוך 11? 2 מתוך 11? מטבעות? תרציני? לא ראיתי כל כך הרבה מטבעות שם? SpongeBob, I need your help.
Sheldon's pride would never allow him to ask, but your mischief tipped over the chum bucket, and we need you to stand it back up. Okay, we already built a meticulously calculated rig, but Sheldon didn't account for his own slight stature. Excuse me. There are more important things than knocked over trash cans. רגע, צריך לעזור לה. אנחנו פה, אל תתערבי, בסדר? It's not a trash can. It's a bucket. And it's Bikini Bottom's sole restaurant. זה המסעדה של ביקיני בוטום. זה מדברת על הפלנטון, על המסעדה של הפלנטון, שנראית כמו, איך קוראים לזה? כמו קד. לא קד? קד? לא קד. I know everyone would love to be eating out of a bucket right now, but the fate of the entire universe is currently hanging in the balance. אל תדאגי, מה תחרת את אותו? No, Biggie. I'm sure the universe can hang in there until we've helped a friend in need. נכון, צודק. צודק, 100%. בוא נדבר עם פלנטונק. נו, פלנטונק, מה אתה אומר? מה קורה לדלי? I don't get why this doesn't work. My calculations are flawless. מה קורה לדלי שלך? מה קרה? איזה חישובים? איזה חישובים עשית לא נכונים? מה אתה לא נכון? I don't need your help. מה אתה אומר? But if you want to make up for this whole mess, I guess I would allow you to assist me. אוקיי, תראה, הוא ירשה לי לעזור לו. הוא לא צריך את העזרה שלי, אבל בגלל כל הבלגן הוא ירשה לי לעזור לו. Use this super velocitous momentum enhancer that I invented to get the job done. מה זה, איזה? Ooh, is that a bubble surfboard? Yes, but I gave it a fancy name, so I get the credit. איפה, מה נתת לי? מה נתת לי? מה נתת לי? לעלות למעלה? זה הסקייבורד הזה. הנה, גם זאת יש לה משהו בשבילי. חכי רגע, ליבה, אני אעזור לכל החבר'ה פה ואז נדבר איתך. איך להשתמש בזה? על X לקפוץ ואז אתה... זה, אוקיי. קלות. צריך לעשות סלאלום דרך אלה, אסור לפגוע בזה, בוא נה, זה קשה, קרב. זה גם זריז הדבר הזה. באמת, איפה נכנסת? פה צריך סלאלום. לא להיכנס בכלום? נו, באמא שלך. או שהייתי צריך להיכנס במשהו? לא הבנתי. לקפוץ פה על הזה נראה לי. להגיע למקום, הוא מראה לי לאן צריך להגיע. אז לא שאסור להיכנס, צריך פשוט לקפוץ שם בדבר הזה. נבוא לכאן ופה. לקחת עוד אחד. באמת? ולאן אני צריך לקחת את זה? צריך להסתכל לאן זה הולך. זה לכאן, נו. וזה לאן? לאן אני צריך לקחת את זה? לאן אני אמור לקחת את זה בדיוק? הוא לא מראה לי. הוא לא מראה לי לאן אני צריך לקחת את הסרפינג הזה. לבוא צריך להגיע, אוקיי. איך אני מגיע לשם אבל? צריך לקפוץ על אלה או מה? או לשבור את זה ואז איכשהו לקפוץ. זה קשה רצח, מה זה הדבר הזה? הנה, שם כבר מחכים לי כל מיני יצורים, למה? מה עשיתי? צריך להגיע לאנטנה הזאת, אוקיי. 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 מפעם שנייה. הנה, יש סיטרתי לא תדלי. I've never been in here before, but since the Krusty Krab is gone, I guess I have no choice. Does this place offer anything edible? Yeah, לא הייתי פה אף פעם, אבל המקום הזה נותן משהו לאכול, משהו שאפשר לאכול, משהו אחים? Technically, yes. We citizens of Bikini Bottom must stand together in these trying times. So, let it be known that the Chum Bucket will humbly accept its role as the town's sole source of sustenance. הוא ייתן לכולם אוכל בקיצור בינתיים שאין מסעדות, אז הוא יספק לכולם אוכל, כי כל העיירה פה רוצה לאכול הרבה. You fools! טיפשים, חחחח.
Plankton, I always suspected that deep down you were a contributing member of society. And don't worry, Patrick and I won't stop until we put everything back to normal, so no one has to eat at the chum bucket ever again. הוא ישים הכל כמו שהיה, ואף אחד לא יצטרך לאכול את הדלייה הזה בקיצור. Was that last part really necessary? מה אתה כזה עצבני, פטריק? לא פטריק, איך קוראים לו? מה רק קרה פה, והחבר'ה פה, על מה הם שומרים? שקט, שקט. היי! על מה הם שומרים? אני אוהב את זה בקיני בוטום, כן? או, גם מדוזות, מדוזות, גם הכל פה. על מה הם שומרים גם את? די כבר לעשות את כל זה. זהו. ולא קיבלתי כלום. ואת זה? זה נותן לי את החרטות האלה, מה? אני אקפוס לשם? קפסתי הרי את כל זה. אני בטוח שעשיתי את כל זה. עליתי עד לשם. אני כמעט בטוח שעשיתי כל החרטות האלה. למה לעשות את זה שוב? הנה, ונכנסתי לפה. בקיני בוטם. זה סייב, אוקיי, בואי נלך לדבר עם הבחורה הזאת. יש לי, מיסטר פלנטונג, יש לו שם דגל, כאילו עשיתי את מה שצריך לעשות, יש לי את הבחורה שמה, ויש לי את הבחורה פה לדבר איתה. מה את אומרת? Oh my yes. So much pure, unadulterated jelly, so much raw power. To create your next costume. You should find it very familiar, but don't let appearances fool you. When you step through the next portal. עכשיו תיתן לי החליפה חדשה. מי זה? Ooh, my karate gear. The most stylish outfit I own. קראטה? של קראטה, יעני? איזה קראטה? מה זה החליפה הזו? נינג'ה כאילו? רוב הסיכויים זה חליפה של נינג'ה. תעצור, תעצור, מה זה כל האזהרות האלה? לאן הלכת? איפה אני? לפה, הנה הפורטל. I can finally put my black belt to good use. And all this time, I've been using it as a scarf. מה אתה כזה מבואס? אל תדאג. זה מה זה כל זה פה. מפה באתי. מפה באתי. מפה באתי, אוקיי, נו. צריך להכנס לפורטל הזה בקיצור. בטוח יש פה מלא דברים לעשות מסביב גם. אבל בוא נלך לפי מה שהם אומרים לי לך. כנס. קאובוי, היינו עכשיו כל הקטע של הקראטה. יש שם 1, 2, 3, 4, 5, זה 6 פורטלים שאתה יכול לעשות. Now I know why they call them stretch limos. You gotta stretch first. מה אסור לעבור? מה אסור לעבור? מה אסור לעבור? She never struck me as a red carpet squirrel. But, what do I know? באתי פה לזה מופע. אלה מתפוצצים. אלה צריך זר מתפוצצים. פה מה יש למעלה? אין כלום. סתם תפס על אלה בשביל לקחת ה... לא, זה נראה קצת לא הגיוני. זה מה, אתה רואה? עצים נהרסים. הכל נהרס. מגניב רצה. זה מתפוצץ עכשיו. בום. עשו אותו מגניב. לא, הגרפיקה פה הרבה יותר איכותית מאשר שאת. זאת היא קריינית, שדרנית. Sorry, am I oversharing? It's my first day, and I'm so nervous! כל כך, זה היום הראשון שלה, והיא כל כך לרוצה. Just hurry up! Statistically speaking, the director's assistants only last 0.87 days before they're let go. I need to do better. Chop chop, this way. He isn't chop, the patient chop. Kind, chop, you're chop. The understanding kind, אין or the בעיה, kind בעיה. Kind. כן, כן. הזמן, הזמן מאוד חשוב. I can't believe this is the leading man. He's taking pictures to capture this train wreck. Wow, they're taking
taking photos of us. Are we in the movie? Oh, do I look bloated enough? מה עשו לבוא? מה אתם רוצים? מפה? הם לא נותנים לי לעבור הזה מה... נו? פוצץ. Sticky sweet. מי זה הביריון הזה? Sign my biceps. לך מפה, לך מפה, לך מפה, איזה ביסק, איזה ביסק. This is a restricted zone. אל תדאג, אני לא נכנס. יויק. יויק. זה אזור שאסור להיכנס, אוקיי, אבל הנה נכנס לי. Sticky sweet. לא, עשוי זה מגניב. עשוי זה מגניב, אין מה להגיד. זה מה זה הבלון הזה? סגור? Look at me go! פוצץ. Sticky sweet. פוצץ. טוב, לא. זה מה? אין לי עוד איזה משהו פה. יש לי פה בלון שאני לא יכול להגיע אליו, ויש לי את החרטה הזה שאני לא יכול לפוצץ. זאת אומרת שאני אצטרך לחזור לפה. אין לי מספיק כוחות פה. היי, מיסטר ספוק, מה אתם עושים פה? אני מסתובב. בבקשה, תלכו לאקזיט, או אני אקבל פיירד. הדירקטור מחכה לכם. איך הגעת לפה כל כך מהר? איך הגעת לפה כל כך מהר? היא צריכה לקטע את הלין, פטריק. היא בדרך חברת ה... לא, בקיצור, חתכה בין השורות, משהו כזה. יוקי! אני נכנס, עד שרי פה. צריך לדבר עם המנהל פה, מה שיום פה. צריך לדבר עם המנהל. איפה המנהל? איך עולים למעלה? אהה, מפה. אחת, שתיים, שלוש, ואי אפשר, הופ, הופ. לא ציפית. לא ציפית ש... הופה, מי זה הביריון הזה עכשיו? Oh boy, that is one big heavy jelly. As long as it stays in that cage, you'll be fine. נכון. להילחם נגדו עכשיו זה יהיה בלגן. נו, תעלה בבוקספורג. תעשה פה את הקומבינציה, קומבינציה. עד שעליתי לפה, בקומבינה. פתאום הוא העביר אותי לסרט. זה לקחתי, זה הופלה, זה לפה, זה מתפוצץ? בום. טוב, זה אני אקח, זה אני אקח, תראי, כבר 2,000. כבר 2,000 יש לי. כבר 2,000 יש לי, כמו כלום. חבר'ה, אופס, סליחה. זה אני אקח. מה קרה? מה אתה לחוץ? זה אני אקח, זה אני אקח, זה אני אקח. אוקיי, עכשיו צריך איכשהו להיכנס פנימה, לא יתנו, נכון? טוב, טוב. רק כזה, בסדר, בסדר, בסדר. בסדר, אני לא הולך. אבל זה קצת דבילי, תראו, הוא רואה אותי שאני בא לפה. אבל בכל זאת, הם נותנים לי לעבור. הנה אני כאן, הנה אני כאן, והנה אני קופץ מכאן. מפה יצליח עוד. מפה אני אצליח? לא. צריך להיכנס לכאן, אז זהו אין בהם. צריך להיכנס לכאן. הופלה. רוב הסיכויים שעכשיו אני אצטרך להילחם נגד הבחורצ'יק. אתה מתפוצץ? מה זה פאק פאק פאק? פאק פאק פאק, מה זה פאק פאק פאק? מה אתה מסתכל? מי יורה? מי יורה? ממרחק כזה הוא יורה? קודם כל צריך ללכת לבחוץ. קודם כל ללכת לבחוץ. סוף הסיפור איתו. אפשר לרדת כאן, אחר כך אני אתאפס עליו. דרך קופסאות. שקט, שקט. זה קודם בשביל לקחת החרטות האלה. בשביל לא לפספס אותם יותר מדי, אז אפשר לבוא לקחת. רוב הסיכויים שאני אצטרך לכם נגדו כמה דקות. ככה. ככה.
ככה. We need to find a way to open this door. Oh, push your button. It's in the cage next to the guy. Oh, you mean that big guy that won't stop looking at us? עכשיו צריך להילחם נגדו. עכשיו נצטרך להילחם נגדו. הנה, עכשיו נצטרך להילחם נגדו. הוא נראה לי בריון רצח. נו, ושמתי עליך את הדבר הזה. מה הוא עושה? רק כשהוא עושה את הדבר הזה אתה יכול לפגוע בו, הוא לא כל כך קשה. נו, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי. נו, איזה דבר. זהו חביבי, זהו. הוא לא כל כך קשה, כל הקטע לא לפחד מהיצורים. זה שהוא חזק זה לא אומר שהוא עכשיו משהו מטורף. אחר את הרצח. איך יוצאים מפה? אבל מפה ואז לפה ואז לפה ואז לדלת, כאילו ככה. זה הפיצה הקטלני רצח. זה תוספת מאוד טוב, מאוד שימושית, מאוד מאוד. צריך תחתונים. Those cameras! Oh, and that guy even has a headset on! We must have traveled into the distant future! Wait, wait, this is a movie set, Patrick. Then where's the craft services table? I'm hungry! Shh! That's it, it's going to be the next one. It was here, and it's going to be the next one. This is from Hollywood. All the scenes of the movies, and these are from Hollywood. It's going to be the next one. We'll see, and see, and yalla, bye.